באת מיוזמתך ללמד פה בשכונה? לא מדויק. רציתי לעזוב את העיר, לעבור למקום קצת יותר אינטימי. מקום שאני אוכל לעזור וגם להרגיש את התרומה ואת האנשים. במקרה התפנתה פה משרה, אז יצא שכולם מרוצים. מוזר. לא יותר מהבלון שיש לך בין הרגליים. אני פחות שיעוף לי מהאוטו בזמן הנסיעה. בכל אופן מקסים פה. מוזר לשמוע מי שגרה פה ואומרת שהיא מרוצה. מה שבע סיימה. תחזיקי חזק שלא יעוף. זה האחרון שהיה לו בקיוסק. ברור. מסיבת הפתעה בלי בלון זה לא מסיבה. אגב, עברת לפה לבד או בעל וילדים? יוק! מתנצל שככה יצא. אני מקווה שלא הלך משהו חשוב בתל אביב. הצגה טיפשית של חברים שממילא ניסיתי להתחמק ממנה. אתה בטוח שאתה בסדר? כן, 100%. שכחתי שתחנת דלק וחשמל סטטי לא הולכים ביחד. יאללה חבר'ה, הביטוח מכסה הסעה הביתה, לא המתנה זמן איכות ורומנטיקה. זה נראה אותך שוב? אם תזמיני מונית ממונית השכונה. עוד לא ענית לי. על מה? אם באת לפה לבד או בעל וילדים. יאללה, עוד יש לי הלילה עבודה. לילה טוב. יאללה, סע.